היי חברים, אנחנו היום מנסים איך להראות לכם שיתרמו לכם. אז אנחנו נכנסים לעוד, ואז אנחנו נכנסים לצור, באנגלית צור, ואז אנחנו הולכים לשווה הזה פה למעלה 3 פעמים שווה, כאילו זה, ואז אתם הולכים, אתם לוחצים על יצירות, ואז יש לכם את זה של המקום של השם שלכם, של נועה למשל, מוני, ואז שזה מגיע לכם כאן, אתם שוב עושים לשווה למעלה, ואתם יורדים, ואז שזה מלך את זה אתם יורדים למטה, אתם לוחצים על צור אישור, יש לכם את זה נכון, אז אתם יודעים, ואתם עושים בלה בלה בלה, לא אכפת לי, ואז אתם לוחצים על צור גישה, ואז אתם יודעים, יש לכם כזה, אז אתם, אוקיי, יש לכם כזה כמו כרטיסים כאלו, תלחצו על הכרטיסים, אני עשיתי פשוט מלא, אוקיי, תלחצו על הכרטיס שפה, וזהו, ואז שוב אתם עושים לשווה, ואז על ואתם עושים על איפה שרשום פריט למחירה, ואז אתם עושים לכאן ורושמים כמוהו, אתם רוצים למשל 100, אוקיי? ואז אתם הולכים, אתם לוחצים על השמור שינוי עוד פעם, ואז אתם יוצאים, אתם נכנסים לתרומות, אני אכנס למשל להיכנס, אוקיי, נכנסתי, ואז תוכלו איזה משחק רוצים, לתרומות, אם אתם מכירים את זה, אז מישהו לא יודע, והוא מכיר את המשחק הזה, שיגיד לי. אוקיי, אז אנחנו הולכים לזה שלנו, אני לא עובדת עליכם, והנה, אוי, תראה לכם קיצור 100. אוקיי חברים, אז זה הסרטון להיום, מקווה שעזרתי לכם, אם עזרתי לכם תיתנו לייק ותרשמו לערוץ, וזהו, מקווה שנהנתם.